איתנו שלי יחימוביץ', שלום לך, ערב טוב. שלום יועז, ערב טוב. תגידי, את בחרת באבי גבאי, נדמה לי שכבר מזמן, לפי הפוסטים של כל מיני מקורבים אלייך בימים האחרונים, אבל הודעת על זה רק עכשיו, נכון? הודעתי אחרי הסיבוב השני, אבל אין ספק שרבים רבים מהשותפים שלי לדרך, שמזוהים עם מה שקוראים בפוליטיקה, המחנה שלי, בחרו בו עוד לפניי. כן, הייתה נטייה טבעית אליו, אם כי היו כמה ש... למה? יש בזה משהו אישי? אישי לא, אני חושבת, תראה, הוא מדבר מאוד ל... יש במפלגת העבודה היום, יש הרבה מאוד חברים שהם דור חדש, ילדי המחאה שהתפקדו למפלגת העבודה בתקופה שהשיח החברתי הגיע לממדים מאוד נרחבים, והם מאוד הזדהו איתו באופן טבעי, לא היה צריך לדחוף אותם לשום מקום. כן, אבל את הזדהית איתו. לא, הם הזדהו איתו עוד לפניי, צריך לומר לשבחם. שלי, מעבר לזה שחברת הכנסת שלי יחימוביץ', מעבר לזה שאני מברר איתו מדי פעם, ואין כיבוד בעבודה, אני זוכר שאני הייתי פעיל אצל רון נחמן בליכוד, חילקו נקניקיות. אני לא יודע מה פגום בעסק הזה. אני בעד הצניעות הזאת. הצניעות, אוקיי. אבל מעבר לזה באמת, בואי נדבר רגע על התהליכים עצמם. אני יכולה, יועז, עוד לפני שאתה שואל אותי שאלות חודרות ומעמיקות, פשוט לפנות לכל האנשים שיש להם זכות הצבעה, ולא משנה מה הם הולכים להצביע, בין אם זה אבי גבאי, בין אם זה אמיר פרץ, לממש את הזכות הזאת, לצאת עכשיו וללכת לקלפיות שיהיו פתוחות עד 9 בערב. כי אתה יודע, פעם בכמה שנים לאזרחים מן היישוב יש הזדמנות ללכת לקלפי, להצביע לכנסת, עבור המפלגה שהכי קרובה לנטיות ליבם, לאידיאולוגיה, לאמונה שלהם באנשים בה. כאן יש זכות עודפת. את מודגת מזה שיש אחוז הצבעה כזה בשעה הזאת? אחוז ההצבעה הוא טוב, אבל אני באופן כללי תמיד... אבל ציפיתם יותר במחנה של גבאי, אחרת כנראה... לא, האמת היא שציפינו לפחות, כי בדרך כלל בסיבוב שלי יש אחוזי הצבעה נמוכים יותר, כי יש פחות מעורבים שדואגים להביא את התומכים שלהם. אחוז ההצבעה הוא יפה, אבל באמת יש... שוב, חשוב לי להגיד את זה, זו זכות עודפת מיוחדת, והיא גם יש בצידה חובה לבחור לא רק במפלגה שאתה רוצה בה, אלא גם במי שיעמוד בראש המפלגה, ואני באמת מפצירה במי שיש לו זכות הצבעה לצאת מהבית, ללכת להצביע. אז הדברים ישמעו, את גם מזהה כל מיני ידיים שמערבבות שם מכיוון יש עתיד וכולנו, ועכשיו אבי גבאי אמר הליכוד, את מזהה פה איזה דחישות, האקרים סודיים? לא, אל תגזים, לא האקרים, אבל אין ספק שלרוב המפלגות על פני המפה הפוליטית, משמאל ומימין כאחד, יש אינטרס מאוד מאוד עמוק שאבי גבאי לא יבחר לרשות מפלגת העבודה. אתה רואה מעורבות מאוד גבוהה, גם של פעילים מהליכוד, אתה רואה... שמה, שהם עוזרים לאמיר פרץ? מה הם עושים? כן, אתה רואה מעורבות גדולה של פעילים מהליכוד ליד הקלפיות ממש. פעילים מהליכוד מגיעים לעזור לאמיר פרץ? אני אפנה אותך גם לתיעודים מצולמים של זה אחרי השידור הזה. אני לא רוצה להיות ספציפית וקונקרטית. כן, יש תחושה של התגייסות מאוד מאוד גדולה. אפילו, נגיד, אנשים ש... תלויים בשר האוצר, אמרו לי היום, אני ממש ממש תומך באבי גבאי. כמו זה עדיין לא... אבל העיר שלי, היישוב שלי, תלויים עכשיו בהחלטה כזאת וכזאת. את לא עושה לנו עכשיו כזה ערבים נוערים באוטובוסים. לא, ממש לא. תראה, קודם כל זו עובדה, ואני חושבת שגם הדיווח... כאן של זאב היה לחלוטין נאמן למציאות. חלקים מאוד גדולים של המנגנון התגייסו לטובת שימור הקיים ולטובת אמיר. ובאמת מה שמאפיין את ההצבעה לאבי גבאי זה הצבעה של ציבורים שהם הרבה יותר חופשיים. ולכן זה עימות שהוא מאוד מאוד מעניין, מאוד מאוד צמוד, ובסופו יש תעלומה. תסבירי לי מה הסוד בסיפור הזה של ההסתדרות. את ניסית עכשיו, היה לך חוויה, קביעה מסוימת. בהתמודדות הרשות ההסתדרות. מה זה אומר שההסתדרות עכשיו תומכת באמיר פרץ? מה, שולחים גייסות של אנשים? כולם חיילים נאמנים, אומרים להם תצביעו והם מצביעים? לא, זה לא מדויק. הבחירות להסתדרות זה אופרה אחרת לגמרי. לא, אבל ההסתדרות התגייסה, כן. כן, אני רוצה לעשות את ההבחנה, כי הבחירות להסתדרות, האיום על האנשים היה על מטה לחמם. על מטה לחמם, לאיים על אדם בפרנסתו זה האיום הקשה ביותר. כאן ברוב המקרים לא מדובר באיום על מטה לחמם, להסתדרות יש מפקד, מה שקוראים, של כ-2,000 איש, שזה לא מעט בכלל, וכשהיא מתגייסת על כל הפונקציונרים שלה, ראשי המרחבים, יש לזה משמעות. נו, כמה כאלה
כאלה יש? כמה ראשי מרחבים ופונקציונרים? אז אני אומרת, אמרתי לך מספר, בלי כחל וסרק, בסביבות 2,000 איש כן נמצאים תחת השפעת. שכולם מצביעים כאיש אחד למי שאומר... לא, הם גם לא בובות על חוט, וכאן הקלפי הרבה יותר מאורגנת ומסודרת, והבחירות הרבה יותר חשאיות. יש כאן מנגנון, יש כאן את קקל, את ההסתדרות, שמתייצבים בכל הכוח לצד אמיר פרץ, ויש כאן קהל מאוד מאוד רחב ומרשים של מצביעים חופשיים. שמפעילים את שיקול דעתם ומסתכלים קדימה אל טובת המפלגה. אתה צופה מסתכל עלייך ויכול להיות שהוא מודאג, זה נשמע כמו איזה תמנון רב זרועות, קק"ל, ההסתדרות, הליכוד. זה ממש נשמע כאילו כולם התגייסו נגד אבי גבאי. אני לא רוצה להשתמש במונחים כל כך דרמטיים, תמנון רב זרועות וכן הלאה, אבל כן, יש התגייסות רבתי כדי שאבי גבאי לא יעמוד בראשות מפלגת העבודה. הוא לא נוח למפלגות האחרות, מאוד מאוד לא נוח. הוא גם לא נוח למנגנונים קיימים, כיוון שהוא מגיע מעולם של תואר מידות, ניקיון כפיים, הוא לא עושה קומבינות, הוא לא עושה עסקאות. ראיתי אותו עכשיו בפעולה, איך באו אליו כל מיני אנשים והבטיחו תמיכה, תמורת משהו. והוא לא מוכן לחלק את זה. אני לא רוצה לדבר, אני עזרתי על עצמי, באמת לא רק עכשיו, אלא גם מאז ומעולם, אתה יכול להסתכל אחורה, לחפש הקלטות מכאן ועד להודעה החדשה, מעולם לא השמצתי אותו, לא מתכוונת להתחיל בזה עכשיו. אבל הוא עושה קומבינות. אני מעדיפה לדבר על התכונות הטובות שבמועמד, שאני תומכת בו, והרהרתי בזה רבות, זה לא איזה תמיכה סתמית. אני שנתיים וחצי, זה אומנם לא הרבה זמן, אבל זה שנתיים וחצי מאוד אינטנסיביות שהתחילו בקרב על מתווה הגז. כן, אבל אבי גבאי הצטרף רק בחצי שנה האחרונה. כן, אבל אני אומרת לך שאני והוא התחברנו והכרנו זה את זה בנסיבות שהן מקצועיות וערכיות, סביב המאבק המשותף שלנו ממתווה הגז, הוא מאוד הרשים אותי, מאוד. הידע, אומץ הלב, הנכונות לעמוד על שלו, הוא היה היחיד בממשלה, שלא הלך עם הזרם הזה, שגם מתווה הגז עוד יחקר. אז אולי תכף אנחנו נדבר עם עוזי ארד בנושא, אבל שאלה האחרונה לסיום, את רואה מציאות שבה נניח אמיר פרץ נבחר, ומפלגת העבודה מתפרקת שוב פעם, איזה מפלגת עצמאות, איזה קבוצה אחרת יוצאת החוצה, או כל דבר אחר, את באופן אישי? אני באופן אישי, קרוב ל-11 שנים במפלגת העבודה, ואני חושבת שעברי מעיד גם על עתידי. מעולם לא התפלגתי, מעולם לא הפכתי שולחן, מעולם לא קראתי תיגר על תוצאות דמוקרטיות שהתקבלו, ומפלגת העבודה היא המפלגה שלי, וערכי תנועת העבודה הם הערכים שלי, ואני לא מתכוונת לשנות את זה. שלי חימוביץ', תודה רבה לך. תודה רבה.